מה קורה חברים? כאן יואב ועוד סרטון חדש. אני עכשיו אצל סבתא שלי ודודה שלי. אני כרגע עם ספר כי לא יודע למה. טוב, זה באמת אני עכשיו רואה טלוויזיה שאני פה. בוא נגדיל את המסך. לא. אני יוצר את הסרטון. הנה, המשך. יש פה תסתכלו, אני אסתפסוי.
שורות. צריך. הנה. תקווה. דוד, הנה, יש לך פה מים? נצלם סרטון. אה? נצלם סרטון ליוטיוב. אותי ביוטיוב? לא. יואבי, הנה מים. נצלם את התפזורת. עכשיו אני צריך למצוא תקווה. אתה רואה? יש לך מספיק אור? קל, כן. הנה, התקווה, כבר מצאתי. מה מצאת? תראה לי. מצאתי פתלי, שים כפכפים. או לפחות תשים את הרגליים על הכפכפים כפרה. כי הבית לא טיטטי אותו יומיים והוא מלא אבק. איזה? בא בימים. המריץ. התקווה. פתלי, צריח ודממה. יפה. לא, זה לא פתלי, זה פטלי. זה מילה לועזית. ליוטיוב. אני הולך למחזורית. אני עושה ולוג ראשון. זהו? מה ככה? אני אוציא את השק ההוא. לראות לו. לא משנה. רק תיזהר לא לזרוק את הטלפון במקום השק משפט. איזה פה בפח? מרגלית. לא, היא הולכת לאוטו רגע. הנה. אל תשתפשע, תמיד תשימי רחוק ככה. והנה גם... תזהר לא לצלם אנשים שאתה לא מכיר, כי זה כאילו להתפרץ לפרטים שלהם. לא, אני רואה פה רק את שלושתנו. אני רואה פה רק 3 אנשים. מי? 1, 2, 3. טוב, תשים לב, כי זה... מה זה? זה מה שמחזיק את העמוד חשמל פה. הנה, תחזיק לי גם את הפרק, כמו מוריד לי את הנכנסה. וואלה, נגד. לאן הולכים? לקח מחזור, שמה. בדיוק בצד השני, אחרי הכיפה. זה לא רחוק. נגד. מכירה רטטוי? רטטוי? כן. בטח, זה היה סרט נחמד. זה סרט על עכבר. נכון. שהוא מדבר עם שף. הוא מדבר ועוזר לו. נכון? כן. ועוזר לו אחר כך להתחבר לחברה שלו. כן, הוא אמר לו על מה לדבר. נכון, הוא לימד אותו. רק צריך לדבר עם בחורה. זה היה טלפון הזה, לא? חוצים את הכביש? כן. אבל... איפה מחזורית? חוצים שמה, בצד השני. אחריה... הנה. איפה שהתחנת אוטובוס? שם. אני מנסה לצלם את זה. אני הולך עם סבתא שלי וסבתא שלי. לקח מחזור. עברתי את זה. ולוג ראשון, ולוג ערב. זה לוג או בלוג? ולוג. בלוג. ולוג אפשר לעשות מהבוקר עד הערב, אפשר בצהריים, בבוקר. ואז אתה חושף את כל החיים שלך שם. נכון. אתה חושב שזה טוב? זה טוב מאוד. ולוג. אבל זה המשמעות בעיקרון. לא. אבל לא כולם, רק חברים. לא, הבלוג
ולוג. אמא, בעיקרון המשמעות של ולוג, כן, זה שאת חושפת שם משהו. אוקיי. כל יום את עושה... את מעלה איזשהו נושא לדיון ציבורי, מה שנקרא. הבנתי, כן. הבנת? זה זה סוג של חשיפה. כן. מבינה? הבנתי אותך. זה חשיפת זה נושא. כל ולוג את מחליפה נושא. זה לא דווקא מחייב לחשוף פרטים אישיים, אבל את מעלה נושא שהוא איכשהו קרוב אלייך ואת רוצה לשתף. יש לי יוטיובר שאני אוהב, והוא עושה ולוגים כל פעם, כל יום. והוא כל פעם עושה משהו אחר. כן, יש מישהי שאני מכירה, שיש לה ילד הוא עשה כבר... עם אוטיזם. מה זה אוטיזם? אוטיזם הוא קצת מוגבל. מה המגבלות? כן. הוא לא מבין, אין לו הבנה כמוך, נגיד הוא באותה כיתה כמוך, אבל אין לו הבנה כמו שלך יש. מה זה אומר? קצת יותר איטי. יותר איטי בהבנות? כן. לא, עכשיו צריך להתחיל לפזר את זה. תסתכל מה שיש בפנים. תסתכל. יש בקבוקים. רגע, יש קרטון, נכון? הנה, יש איפה לך פה קרטון. פה זה קרטון. כן. בוא נראה אם יש עוד משהו. הנה, יש את זה. יש את זה. של הביצים. מה קרה? איך זה? מה זה? זה כואב. מה, נסגר לך על היד? כן. תשים את זה בבלוג. כואב. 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 הנה. אולי אני אצליח. תראה שמרגלית שמה בגדים למחזורית. זרי. שנייה. זה נסגר לי. איפה יש שקיות? מה? זה לא? זה לא, כן, כי זה זוגי ו... איפה שקיות? גם, עם הבקבוקים פה באמצע. לא, פה זה רק נייר. נו, זה שקית. לא, זה לא נייר. פה? כן. אתה מגיע? זה הבקבוקים. בקבוקים זה פה. כן. יפה. יש לנו כזה ליד הבית. נכון, כמעט בכל... אבל רק את שתיהם. לא, פה יש הרבה יותר. מה זה? זה הפקק. אוי, מאמה. זה ללכת לבנק לאומי. בסדר, מקסימום, לא נורא, מקסימום. בואי ניסע, אתם מוכנים. לא, סגור. עכשיו בחושך לא כדאי. עם האוטו. לא, אבל אני לא מתקרבת לבנקים בשעות החושך. עזבי, מחר, אחרי שוורד לוקחת אותו, אז אני אגיד, אני אבקש ממנה שתקפיץ אותי. לא, סבבה, מה אתה עושה? לוקח את השקיות לשם. נכון. זה לא ידעתי, טוב שאתה אומר לי. אלוף אתה. יש פה עוד אחד. לא, יש לנו בלי. פה זה ציור. כן, אבל הוא רקוב העץ. לא רקוב. זה הציור, זה קנבס. מה זה אומר בגדים למחזור? זה בגדים שהם במצב טוב, ואתה לא רוצה אותם. אתה שם אותם בפנים, ויש אנשים מתנדבים שאוספים אותם, מחפשים אותם, ואז תורמים אותם לאנשים שלא יכולים לקנות בגדים לילדים. מה, זה כאילו אנשים שאין להם כסף? רגע, סליחה רגע, אתה עכשיו מצלם כאילו? כן. אז אל תצלם את הרחוב, תעשה הפוך ותצלם אותנו. לא, תעשה מסך הפוך. לא, אני לא יכול. למה אתה לא יכול? רק אם זה. אוקיי. אני יכול לעשות לך ככה. ואז הם תורמים אותם למשפחות. אנחנו ניפגש בבית. אז הנה חזרנו. חזרנו הביתה. נמשיך לראות טלוויזיה. חזרנו לבית הנופש. הנה הנעליים שלי. אתה יודע שאתמול בערב נתקענו אני ומרגלית בחוץ? לא יכולנו לפתוח? רק ב9:30 נכנסנו הביתה. סיימנו היום. אני אוהב את זה. אני אוהב את זה.
תסתכלי. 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 נינג. אני עושה. העוגה השנייה שלי כבר. מגרה. טוב, אני יוצר. נורא וטוב. אמרתי ילך לישון. טוב, אז למה צריך לישון? אז בזה נגמר היום שלי. מקווה תלחצו על הסאב למטה, ועוד מעט אני אולי אקנה מצלמה. אז תרשמו לערוץ, תרשמו ויאללה ביי.